כמה אנשים, אני אומר לכם על הבשר שלי, צחקו על כאלה שעוברים חרדות. אמר, מה זה שתת אלה חרדות, שמה חרדות? קום, תהיה גבר, זה, מה, זה. אתה רואה אותו בן 47. כבר חודשיים במיטה מרותק עם חרדות. מה חשבת, שהנפש שלך בריאה לנצח? ביום אחד הקדוש ברוך הוא מביא לך את זה מהמקום שאתה לא יודע, אתה הופך להיות אדם חולה מרותק למיטה, נהיית מחבק סמיכות, אוכל קריות בלילה. על מה אתה מדבר, מושיקו? לא לעולם חוסן. תמיד תודו על מה שיש לכם היום, כי לא בטוח שזה יהיה מחר. תמיד תגידו תודה על מה שהשם נתן לכם. לא בטוח שיהיה לכם את זה מחר, כי לא לעולם חוסן. לכן אדם צריך לדעת, מחשבה של היום היא לא מחשבה של מחר, ומעשה של היום הוא לא מעשה של מחר, והביטחון שיש לך היום לא בטוח שיהיה לך אותו מחר, וכל מה שהבטיחו לך היום לא בטוח שיקיימו איתך מחר, ולא כל מה שיש לך היום ואוהבים אותך היום, בטוח שיאהבו אותך מחר. לכן ידעת, לא לעולם חוסן. תמיד תהיה מוכן שמחר יכול להגיע, וזה שהיה שם לידי הופך להיות מולי. וזה שאמר אוהב אותי, הופך להיות אויב שלי. אם לא נהיה חזקים לדעת שהחיים משתנים ומתהפכים, ולא לעולם חוסן בחיים, לא נעבור את החיים האלה בקלות. החיים גם ככה לא קלים. הם מאוד קשים. אז אל תקשו יותר על עצמכם עם פנטזיות ודמיונות, שהכל ורוד וכל מי שאומר לך אוהב, הוא יאהב אותך גם מחר. כי לא, לעולם חוסן.